בסדר, יש לנו איתות שזה בסדר. בואו נהפוך. בואו נהפוך. סבב לי. יש לך מקום, דני? עוד לא, אבל יש לנו מקום שאנחנו הגענו. חכי, אני אהפוך לך את זה שנייה. יש שם בפינה. כן, זה מאוד נורא. אני אוהב את זה, אבל החבר'ה לא מתנגדים. נכון. אתה גם מתנגד? כן. החבר'ה הצעירים האלה עושים את החיים קשה. אתה יודע שהוא עשה טריאטלון הבוקר? מה עשית? טריאטלון הבוקר. לא רואים עליך. הנה, תראה החולצה. וואו, מדהים. קדימה. ספר חוויות, אני רוצה לשמוע חוויות מהזה. הכל. כן. רוני רוצה לעשות. רוני, את רוצה לעשות? תראי לי פה. אני אחליף אותה. עכשיו פרויקט להביא. את רוצה פרויקט? תעשי. גם? צריך לפתוח פה עוד קצת. רוני הולכה זה מה? לא מהר מדי רוני. המצלמה בתיק, סיגל. המצלמה בתיק. וואו.